טוב רותם, זה פוטושופ. מגניב. אז היום נדבר על מה שאתה רואה פה בפאנל הזה. אז הכינותי מראש, כן? מהמם. ההבדל בין פיקסל בייסט לוקטור, שזה בעצם רסטרים ווקטורים. מכיר? לא. בסדר. אז ההבדל בגדול, בתוכנה וקטורית, ככל שנתקרב יותר, אנחנו נפסיק לראות את הפיקסלים. כאילו, אנחנו לא נראה מעולם את הפיקסלים, כי זה בעצם טנג'נטים, וזה בעצם נוסחה וקטורית אוקיי. שמצייר. כאן אנחנו תמיד נראה פיקסלים, גם עם האובייקט וקטורי. למה? כי התוכנה היא פיקסל בייסט. הוא אוקיי. פשוט מציג. אבל תדע שכשזה אובייקט שבנוי בצורת פפס, הוא עדיין וקטורי. מה זה אומר הלכה למעשה? זה אומר שאני יכול להגדיל אותו עד אין קץ, את האובייקט הזה ספציפית, בלי לאבד את החדות שלו? בלי לאבד את החדות. אתה רואה? אבל אם תתקרב זה עדיין יהיה פיקסלים, לא? זה יהיה פיקסלים, אבל אתה רואה שהוא בגודל של עד הוא אין לא נהיה סוף. פתאום פוקסל יותר כן, ממה שהוא היה בגודל. וככה אנחנו יודעים שהוא וקטורי. אוקיי. אתה רואה? אני מסתכל על 100% של המסך. כאילו כל אובייקט יכול להגדיר שהוא יהיה או וקטורי או זה, או שזה תלוי ב... לא. כל אובייקט אתה יכול להגדיר שיהיה מסכה סמארט אובייקט. תכף נגיע לזה. אז אני עושה כמה פעמים undo. אז כאילו מה, מראש לקחת אסט מאיפה שהוא לקחת אותו שהוא וקטורי? לא, פשוט יצרתי אותו על אתה ידי... יכול ליצור פה וקטורי? כן, אוקיי. כן, תכף. סבבה. אה, אז אם אני מגדיל קובץ שהוא לא וקטורי, אתה רואה, הוא מתפקסל. מתפקסל, כן. זהו, זה כל ההבדל שרציתי. זה כאילו א' א' של להבין אילוסטרטור, פוטושופ, כאילו מי נגד מי. זה וקטורי, זה לא, ולמה. שוב, בשביל ליצור וקטורים, יש לך צורות פרימיטיביות שאתה יכול להשתמש בהן. זה, מה, זה כאילו הלשונית של יצירת וקטורים? כן, אוקיי. לחיצה ארוכה נפתחת לשונית. סבבה. זהו. אוקיי. נניח זה נוצר עם קליק כזה. מהמם. אתה רואה? לא וקטורי. עיגול כזה. כן, מה, אני רק הייתי, רוצה לקרוא פה, כן, אנחנו רוצים. אני יכול לקחת, לשכפל את האובייקט הזה, שכפול נעשה על ידי גרירה ומקש אלט ולחיצה שמאלית של העכבר. מה, זה שכפול? על לחיצה שמאלית? כן. אוקיי. או אתה שאתה חייב יכול... להיות על זה כדי שזה יתבצע, או שעל כל לא, משהו מתחלף? לא, לא. אבל אתה רואה עכשיו הוא החליף לי לטול של כן. הזכוכית מגדלת, שאני לא צריך. אם אני לא טועה זה קיצור Z. אני לא צריך את הטול הזה, אני לוחץ על V. V מחזיר אותי בחזרה לטול הזה, move tool. אתה רואה? הוא גם נותן לך את הקיצורים. מהמם. בכל מקום יש את הקיצורים, אחרי זה אני אשלח לך דוקומנטציה של כל הקיצורים, וגם יראה לך מה רלוונטי לך ספציפית. אוקיי, אז הלכה למעשה, יש לנו קובץ וקטורי, אני רוצה להפוך אותו לרסטר, כמו הקובץ הזה. רוצה להראות... רסטר, כאילו, זה מפוקסל כאילו? רסטר זה פיקסל בייסט. סבבה. זה המונח המקצועי, אני בכוונה אומר. This shape layer must be rasterized, בגלל זה כן. raster, before proceeding. Rasterize the shape? הוא שואל? כן. כן, יופי. אז עכשיו הוא גם יהיה מפוקסל. איך עשית המעבר למתיחה, לסקיילינג? תכף. אוקיי. יש לך משהו שנקרא Transform Tool. סבבה. זה נמצא ב-Edit איפשהו פה, ב-Transform, אבל בגדול Ctrl T זה הקיצור מקש. שוב, תהיה רשימת קיצורי מקשים. סבבה. Ctrl T נותן לך תראה את טרנספורם. הדבר הזה. מגניב. ונכון לכל תוכנה כמעט, ברגע שאתה לוחץ על Shift, אז הטרנספורמציה נעשית כן, זה כמו פרופורציונלית. זה לא כמו יוניטי, יוניטי כמו כמו כל כל השאר. השאר, כן. יוניטי כמו פוטושופ, בגלל זה מאוד חשוב לדעת הבנתי. פוטושופ, כי כולם מעתיקים אותו, כי זה אינדוס הסטנדרט. בשביל להגדיל אובייקט מהמרכז, אתה עושה דבר כזה. זה גם כלי מאוד חשוב, למשל עידו לא הכיר אותו, עידו נווה. מהמם. וניסיתי להסביר לו כי זה יחסוך לו הרבה זמן. כן. גם לך בתוך יוניטי זה יחסוך הרבה זמן. אם זה אתה גם מנסה תקף למקם... לימודי? כן, אם אתה מנסה למקם משהו. אז איך שוב, אתה עושה את זה מהמרכז? אתה לוחץ על... קודם כל על הכלי הזה, כן. כאילו, לוחץ בצד, לוחץ על Shift ולוחץ על Alt. שיפט ועל ביחד. מגניב, לא הכרתי את זה באמצע. אוקיי. זהו. יש עוד מניפולציות שאפשר זה אתה לעשות. אומר גם עובד ביוניטי, השיפט על. הכל עובד מיון, זה כמו שדברים בוורד וטקסט יעבדו, אתה מבין? כאילו, אותו עיקרון. כאן יש לנו את הכלי הזה, Switch between Free Transform and Warp Modes. מה זה עושה הלכה למעשה? אני עומד כרגע על אובייקט, נכון?
אתה רואה, הוא נעלם ברגע שלא בחרתי אותו. אני עושה קונטרול T, אני בוחר את האובייקט. לוחץ על הדבר הזה, אתה רואה, הוא נותן לי מין... אתה יכול ממש מין- לשחק עם הטקסט שלו. כן, מין דברים כאלה. עכשיו, זה חדש בגרסה החדשה כרגע. מה שאתה מצפה לראות זה את הדבר הזה. זוכר בפאורפוינט וורד את כל הטקסטים היפים שמתעקמים? כן, כן. לפעמים זה חשוב, ואני רוצה את הדבר הזה. לפעמים אני רוצה את המניפולציות. אם אתה כותב טקסט ומשתמש לזה ככה, זה משנה את כל הטקסט, כאילו, כן, קומפרט אבל... אחת? כן, אוקיי. גם אם הטקסט חי, גם אם הוא וקטורי. וכאן זה מאוד חשוב. כאן האובייקט לא היה וקטורי, ואתה רואה, הוא מתח את הפיקסלים, זאת ואז אומרת, נראה הוא המציא כן. פיקסלים חדשים, כן. וזה נראה מפוקסל. אם אני אעשה את אותו הדבר על אובייקט וקטורי, אני אבטל את זה. זה לא יקרה. למה זה לא יקרה? כי הוא זה וקטורי. חישוב, זה מתמטיקה, כן. בדיוק. מבין? וזה כל הכוח, זה כל ההבדל. נעצור את השכבה הזאת. בשכבה הזאת סתם רשמתי לעצמי לשונית. לדבר על רולרס, גם מאוד חשוב. מה זה רולרס? נותן לך גריד בעצם. אוקיי. מאוד חשוב לעבוד עם גריד כשאתה רוצה להיות, כן, נאצי. קונטרול על, R, פותח לך את הרולרס, ואז אתה יכול להביא אותם מהצד הזה ומהצד הזה. הבנתי. קונטרול הייד מכבה לך את הרולרס, ולא רק את הרולרס, כל דבר שקשור לרולרס. אוקיי. גם סלקשנים. אבל ראיתי נגיד למשל, תסתכל. בפרוטוטייפים שאנחנו קיבלנו, היה להם מלא רולרים, היה להם ממש גריד, לא... נכון. יכול למה? כאילו לקחת כמה שאתה למה? רוצה. כי- למה תמיד בוכים שאנחנו מחריבים להם את הייצור וזה לא לפי הייצור? כי בפוטושופ יש להם את הכלים האלה, ביוניטי לא. אוקיי. כלי אליין כן, בעצם. ואז הם יכולים, פה זה עולה על זה וזה, אתה מבין? אז ביוניטי אני אראה לך אחרי זה טריקים, למשל, הטקסט הזה יכול להיות יותר גבוה מהטקסט הזה, נכון? נכון. הנה, אתה עושה אני מין... עושה את זה כמו מטומטם, לוקח אתה- את ה-Y שלו ואת ה-Y שלו. לא, אתה רואה מה אני עושה? מהמם. ואז אני מסתכל, אני יוצר לעצמי רולר. הבנתי. מה שאני הייתי עושה בצורה מטומטמת, הייתי לוקח את ה-Y שלו, ואז שם אותו Y כאילו. ואז זה אמור להיות. אותו דבר, כן. בסדר, אמור להיות, אבל זאת דרך, יפה. למשל. מהמם. סתם, כאילו, כן. וממשיך להחזיק את העכבר מן הסתם. אוקיי, אז זה רולרס. עוד דבר, אתה רוצה שהרולרס, ה-0-0 שלו, יתחיל תמיד ממקום מסוים. קנבס, נגיד. כן, הוא אוטומטית תהיה בתחילת הקנבס, כי כאן זה הקנבס. אבל- הנה, אפס, כאילו, כן, אוקיי. אבל אם אני ארצה, נניח, לעשות דבר כזה, כרטיס ביקור, בסדר? ואני רוצה לתת לו גלישה. ראית מה עשיתי? לא ראיתי אתה איך רואה זה- שה-0 עכשיו, כן, לא ראיתי אבל איך עשית את זה. לא ראית? אני אסביר לך. אתה ממש גורר מהדבר הזה, מהפינה, את הדבר הזה. ועכשיו זה הרולרס החדשים, כאילו, זה ה-0-0 החדש. יאללה, מגניב. זהו. זה דבר חיוני מה לדעת. אכפת לי אבל תכלס אם זה מ-0 או מ-100 או מ... כרגע לך זה לא משנה, אבל בגדול זה בשביל לדעת גלישות ומרג'ינים של קבצים. כאילו, בשביל- מה זה סופר לי? פיקסלים? מה זה אומר רולר? רולר? כן. כרגע הוא שנתה כביכול. כרגע הוא על פיקסלים, הוא יכול להיות על כל אחד מאלה. מגניב, הבנתי. אתה מבין? כן, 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 כן. כפתור ימני. זה כן. גם קיצור שלא הרבה מכירים. אתה רואה, ברגע שהשתמשתי ברולרס, הוא החזיר לי את כל הרולרס. אם אני רוצה להעיף רולרס, מחזיר אותו לבית שלו. אני יכול להחזיר אותו לפה או לכאן, הבנתי. או לעשות הייד. אבל הייד, עושה הייד לכולם. גם לסלקשן, אתה רואה? למה אני רוצה לפעמים לעשות הייד? כי למשל, הנה אני עושה פיבוט, נניח זה יד שעושה ככה, ואני רוצה לבחון איך זה עובד באנימציה, אתה רואה? אני יכול לבחון. אבל מעצבן אותי הקופסה הזאת או משהו מסביב, אני עושה הייד פעם אחת, פעם שנייה, אתה רואה? אין קופסה, אין כלום, כן. אני חופשי להסתכל לראות. ויזואלית להסתכל לראות איך זה נראה. זה... זה... להעביר כאילו כבר משהו עם אנימציה מפה ליוניטי? אה, כאילו איך אתה תשתמש בזה? חכה, יש מערך שיעור, אתה מכניס פה זה. יש לנו עד לדיילי, ברוך הבא לסבל שהמורים שלי סבלו. אין שום בעיה, אני הדרכתי פה ושם. בכל אופן, תסתכל, יש לנו את הדבר הזה, זוכר? כמו סיפרתי לך, קונטרול, לחיצה על מקש שמאלי, וזה מה שקורה בעצם. אוקיי. זה עושה סלקשן מסביב לאותו אובייקט שאתה רוצה. זה יכול לעשות גם סלקשן מסביב לשתי אובייקטים. 1, 2, עם שיפט. אתה
בוחר את זה מההיררכי, כאילו מימינה. אתה רואה מה עשיתי? רגע, בואו שנייה, גם... כן. זה חשוב. איך קוראים לחלון הזה, אם אני רוצה לקרוא לו? זה layers, חלון השכבות. לרס. כן, אתה הולך ל-Windows, מוצא פה layers. קיצור, F7. סבבה, אוקיי. לא ידעתי עד כמה המצב חמור, לכן, אוקיי, לא חשבתי להסביר את זה, כי גם רשום פה layers, אבל לא משנה. אוקיי, בוא. דיברנו על סלקשנים, דיברנו על רולרס. ודאי, הדברים האלה נכנסים על עוד כמה רבדים פנימה, אבל זה כרגע מה שאתה צריך לדעת. רסטר ורס וקטור, דיברנו, רסטר ורס וקטור ומניפוליישן מפץ, אוקיי, גם דיברנו, כבר נגעתי בזה, כאילו, מתיחות וכאלה. רסטר וקטור, color manipulation methods, אוקיי. אותו דבר, יש לנו אובייקט וקטורי, אתה רוצה לשנות לו את הצבע. יש הרבה דרכים לשנות צבע בפוטושופ. הדרך הלא דורסנית החכמה לשנות צבע בפוטושופ, זאת למשל דרך דורסנית. שנייה, כן, על וקטור זה יעבוד הדבר הזה. דרך לא דורסנית, דרך חכמה לעשות. אתה קודם כל יוצר אובייקט וקטורי, או שאתה עובד על אובייקט חכם, סמארט אובייקט, לוחץ על אפקטס, פה למטה. מכיר את הפאנל הזה? השתמשתי פה פעמיים. אפשר לשחק איתו. מאוד חשוב. color overlay. מה הוא עושה? הוא בעצם לוקח את הצבע ומגדיר... כן, ומגדיר צבע חדש. עכשיו, אתה לא תראה את השכבה בשום מקום חוץ משכבת אפקטס. אוקיי. משנה את הצבע, וזה... זה שכבת אפקטס הזאת, אני רואה אותה. הנה, כאן אתה רואה את האפקט. אתה יכול גם לשכפל. ואם אני לוחץ על זה הוא מראה לי את האפקט כאילו? אתה יכול לשכפל את האפקט. אתה רואה? יפה. אבל איך אני יודע מה תוכן האפקט? אם אני לוחץ עליו אני רואה... אתה יכול לעשות דבר כזה. למטה זה בעצם... לעצום ולהדליק. כן, נכון. אוקיי. אתה יכול לזרוק אותו לפח. יפה. לא, זה משהו שרציתי גם שתראה. אותו סיפור גם פה, אבל כאן זה שיטה דורסנית. עוד דרך לעשות מניפולציה, Control U. זה Hue ו-Saturation. ממש בזריזות. כרגע אתה יכול לעבוד רק עם ערכים. דורסני כאילו זה ממש משנה. כן, זה דורסני, כן. כרגע אתה רואה ערכים רק של שחור ולבן, ולא משנה מה אני אעשה פה, הוא לא ישנה את הצבעים. למה? כי הוא בצבע שחור. אם תעשה Colorize, ואז תעשה דבר כזה, ותעלה לו גם את הרוויה שלו, אז הוא משנה את הצבעים. אתה רואה? ואת הדברים האלה אתה יכול להכניס לתוך יוניטי, את הערכים האלה. זה בעיה להשתמש בזה אם זה דורסני ולא מה שאמרת לי קודם כאפקט. כי לפעמים אתה סתם רוצה לבחון צבע. אוקיי. או לפעמים זה מה שאתה עושה, ואז אתה הופך אותו לאובייקט חכם. זה עוד לא אומר לי הרבה, אבל כן. שוב, עכשיו אנחנו מגיעים לאובייקט חכם. אתה רואה רשום, סמארט אובייקט. אני יודע שזה לא לך הרבה, עכשיו זה יגיד לך. אתמול דיברנו על זה, אבל ממש כן, אתה אומר בקטנה. את זה הרבה, וזה עד עכשיו לא אומר לי... אני יודע, ברור. יש אובייקט חכם, יש אובייקט לא חכם. בשביל ליצור אובייקט חכם, אנחנו יוצרים איזשהו ציור, או איזושהי שכבה עם תוכן, פיקסלים כלשהם. בדיוק, כן. רגע, פוטושופ פור דאמיז. תתרכז. כן. כפתור ימני, אובייקט חכם. בוא נראה, Convert to Smart Object. סבבה. אתה רואה עכשיו הוא בדיוק כמו זה. אני אעשה undo פעם אחת. הבנתי, אוקיי. בשביל להבין מה זה אובייקט חכם. אובייקט חכם בעצם זה ה-100% גודל שלו. זה אומר שאם אני עכשיו יקטין, זאת אומרת, אם אני עכשיו יגדיל את הפיקסלים, הוא יתפקסל. אבל ה-100% שלו נשאר סבבה. פה, אם אני מקטין אותו ואז מגדיל אותו בחזרה, הוא מתפקסל. באובייקט חכם, לא משנה כמה מקטינים ומגדילים, עד ל-100%. זאת אומרת, אני אף פעם לא יכול לעבור יותר מזה, אבל אני יכול להגיע למצב הזה. הוא לא יתפקסל. זה אובייקט חכם, זה לא וקטורי. זה ההבדל. אתה משתמש בזה רק במקרה שאני פיקסל? לא, אני מסביר. כן. כי אין לזה משמעות אם זה וקטורי. תן לי להסביר. שוב. אתה משתמש בזה לכל מצב שבו יש לך אסופה של ליירים
ואתה לא רוצה לדרוס אותם ללייר אחד, זאת היחסיות ביניהם. לא משנה, אתה לא רוצה לדרוס אותם, תכף נדבר גם על גריסה גסה של ליירים, שזה מה שאני מצפה שהארט יעשו לנו והם לא עושים, אוקיי. ואז אנחנו צריכים לעבור בקובץ PSD ולראות שזה עשוי מאלף ואחד חלקים. כן. אז כמו שהראיתי לך אתמול עם המטבעות והנצנוצים, הפכתי חלק מהם לאובייקט חכם כן. בשביל שהם יעשו קולפס בעצם. אז גם פה, אתה רואה, הוא חלק מקבוצה, הסיפור הזה, נכון? כן. אני יכול לקבוצה לעשות אובייקט חכם. אוקיי. למשל, אני יכול לעשות לזה אובייקט חכם. עכשיו להראות לך מה ההבדל בין זה לזה, לכאורה, נניח זה מפוקסל, כן? אין ביניהם שום הבדל עכשיו, נכון? והוא מפוקסל. ההבדל הוא שכשאני נכנס לאובייקט חכם, בץ יש לו גם אובייקט צהוב. לא ידענו את זה, נכון? נכון. למה יש בו אובייקט צהוב? הוא היה מחובר. אבל הנה, הדלקתי אותו עכשיו. אוקיי. זה אומר שהוא יכול להכיל בתוכו אובייקט מה שהוא חכם, רוצה. אם הוא אובייקט מעביר את זה חכם. לעולמות שאני יותר נוח לי איתם, אובייקט חכם, זה כמו בעצם להפוך את זה לפריפאב? כאילו שזה בעצם יש אובייקט- קבוצה של אובייקטים תחת אותו אבא? כן, אוקיי. אבל זאת קבוצה קולפסט. אז זה שאתה אומר לי פה. קולפס לא אומר לי הרבה. זה אומר לי הרבה, ותכף אני אסביר לך. פריפאב, נכון, אתה יכול לפתוח אותו, אתה יכול לסגור אותו. נכון. גם פה אתה יכול לפתוח ולסגור. ברגע שזה סגור, רק על ידי לחיצה כפולה, אתה נכנס לתוכן שלו. לא על ידי מזעור הבנתי. ופתיחה. אוקיי. זה לא שכבה רגילה. זה שכבה חכמה. בגלל זה הוא אובייקט חכם. כל אתה עובד עם זה בלי שנכנסת ת... זה ממש כמו פריפאב. כן, נכון. הם כמו זה, סבבה. הפוך. פוטושופ קיים מ-83, לא יודע, אתה מבין? והדברים האלה היו קיימים מ-88. כן, סגנון עבודה מעניין. אנטי אליאס מי המציא, לא יודע, מישהו שעבד בפיקסאר, אתה מבין? כל הדברים כאלה. כן, לא חשוב. קיצור, הדלקתי את הדבר הזה, בץ פתאום זה הופך להיות חדש באובייקט חכם שלי. עכשיו, הקסמים האמיתיים מתחילים זה כשאני לוחץ קונטרול S. אני בעצם שומר את האובייקט חכם שלי במצב הזה. ואז אני הולך ללשונית הרגילה שלי, ואתה רואה את השמירה שלי. פריפאב. אינסטנט, נכון. כן. עכשיו אני רוצה ליצור אינסטנט של הדבר הזה. מעניין, אוקיי. ברגע שאני אעשה שינויים פה, הם ישתנו גם פה. לא טוב. כן. אז הראיתי לך אתמול איך באמת לשכפל אינסטנט. בפוטושופ זה לעשות New Smart Object via Copy. אוקיי. ברגע שאתה עושה New Smart Object via Copy ואתה נכנס לתוכו ומחבא ושומר, אז זה הופך להיות Smart Object אחד וזה הופך להיות Smart Object ואם אחר. אני רוצה שהם כאילו יתנהגו אותו דבר, שזה שכפול גם לזה, אם אתה רוצה שזה יהיה שכפול, קונטרול די פשוט, קונטרול D, כן. סבבה. או לעשות ככה, או לעשות ככה. הבנתי. אתה רואה? זה הכל עושה את אותו דבר. למה זה הכל עושה אותו דבר? הם לא עושים אותו דבר, אבל אתה רואה את אותה תוצאה, כי יש הרבה דרכים להגיע לאותה תוצאה. כן, אבל כשאתה רוצה לשכפל משהו מעל משהו, אתה עושה קונטרול J. נכון? בכלל לא השתמשתי בקונטרול J. תסתכל, אני רוצה שזה יהיה בדיוק מעל זה, נכון? אני יכול לעשות, נניח, קונטרול V לא עושה את זה? אני יכול לעשות ככה, ואז ככה, נכון? קונטרול S, קונטרול V. אתה רואה? לא באותו מקום. טוב, למה שקונטרול S, קונטרול V עושה, הוא לא עושה על אותו מקום. סבבה. זה נכון לכל מקום. קונטרול D לא עובד פה. לכן קונטרול J זה קונטרול D. בשבילך. אוקיי, בסדר? סבבה. זה זה נכון. השורה התחתונה. זה השורה. זה קונטרול D. כן, סבבה. רציתי להעביר את זה. בסדר, עכשיו אנחנו מדברים על משהו שנקרא קליפינג מאסק, אבל לפני זה נדבר על מסכה, כי זה שלב יותר מתקרב של מסכה. בעצם, מה זאת מסכה? מסכה היא בעצם משהו שמסתיר פיקסלים בתוך אובייקט, נכון. נכון? איך אנחנו מגיעים לפאנל המסכה? יש כמה דרכים. קודם כל לוחצים על הדבר הזה, שזה מסכה, אוקיי. וזה מכניס אותי לדבר כזה. עכשיו הוא אומר, כל הרקע שלי לבן. מה יפה במסכות? כשאני צובע בלבן, הוא מחזיר לי פיקסלים, כשאני צובע בשחור, הוא מוחק לי פיקסלים. הבנתי. מה זה אומר צובע? אני צריך להגיע למצב של איזושהי צביעה. כרגע אני יכול לעשות נניח סלקשן, ואז לצבוע את הסלקשן בבקט. אתה
אתה רואה? מחק לי את כל זה. אני יכול... הוא ממש מראה לך גם את המסכה. כן, הוא מראה את המסכה. אם אני אעשה אינברט למסכה, קונטרול I, הוא מחזיר לי את מה שמחקתי. מגניב. זה פרו בונו. כן. עכשיו אני רוצה להחזיר דברים ככה. מה עשיתי? לחצתי על X. מה X עושה? מה שונה בין בין שחור ללבן. מה זה האחורי אבל? מה אחורי? תסביר. יש פה קדמי ואחורי, מה זה משנה? להראות על איזה צבע אני נמצא, זה תמיד. יש לך foreground, צבעים. background, זה מה שזה אומר. אוקיי. זה חשוב כשאתה עושה דבר כזה. כשאתה לוחץ Shift F5 ואז יש לך פה. הוא שואל foreground, לקחת מה-foreground או מה-background. אוקיי. חשוב. ואז ככה אתה יודע, אוקיי, סבבה. אז כרגע הוא לא מחזיר כי אני צובע בלבן, אבל עכשיו הוא מחזיר כי אני צובע בלבן. זה משהו שכן תצטרך לתרגל לבד, זה מאוד חשוב. זה באמת מאוד חשוב. אז מה זה מסכה? זה מה שהיא עושה. איך להגיע למסכה? מהחלון מסכות למטה. או מהחלון מסכות למטה, ואז הוא עושה לכל האובייקט המסכה, כן. ככה. או מסכה, רק לאזור מסוים. זה סימון ואז- של זה? אוקיי. לא, זה לא, זה סימון של סלקשן. אוקיי. זה יכול להיות גם דבר כזה, הבנתי. בולבול, לא יודע. זה סתם כאילו עושה סלקשן בץ ואתה עושה מסכה. פעולה על סלקשן. כן. אוקיי. אם אני רציתי הפוך שזה יהיה שיש שם חור בפנים, אני עושה קונטרול I, אינברט למסכה. בשביל זה אני חייב לעמוד על המסכה. דבר נוסף, יש גרופ, יש ביניהם איזשהו קשר, כן? ברגע שאני מסיים את הקשר, אתה רואה מה קורה? הוא כבר בפני עצמו. אתה מבין את הכוח של הדבר הזה? יפה. זה גם סוג של מסכה. אני יכול שיפט ולחיצה שמאלית של העכבר לכבות את המסכה זמנית. אוקיי. לפעמים אתה תראה בקבצי פוטושופ גם דברים כאלה, איקסים מוזרים. אני יכול פשוט למחוק אותה. אם היא מקושרת ואני מוחק, אז הוא בדרך כלל שואל אם אני רוצה למחוק את המסכה. הבנתי. אני רוצה למחוק את המסכה. זהו, זה הדבר העיקרי. עוד דבר, יש דבר כזה. זה סוג של מסכה, אבל יותר למי שצובע דברים. היא בעצם לא מראה פיזית שיש מסכה, זה כדי להישאר בקווים. היא מראה מנעול קטן. אתה תראה את זה הרבה בקבצי פוטושופ. זה בעצם סוג של קליפ אנד מאסק, אבל טיפש יותר. תכף נסביר. מה זה עושה? אני בוחר צבע אחר, סתם נניח כחול, ומתחיל לצבוע. הוא לא יוצא מהקווים. אבל לא בחרת כלום, רק ממש הגדרת אותו. לחצת. כן, בדיוק. אתה רואה? הוא דורסני. איך הוא יודע? איך הוא יודע? הוא יודע לא לצאת מהפיקסלים של הבאונדינג בוקס. זה מה שהוא יודע. כן. עכשיו אנחנו מגיעים לקליפ אנד מאסק, אחרי שהראיתי לך את הכלי הזה. קליפ אנד מאסק חכם. מה יפה בקליפ אנד מאסק? יש לנו שתי אובייקטים, אובייקט כזה ואובייקט כזה, נכון? כן. באובייקט הזה הוא גם שכבה וקטורית, גם יש עליו hue situation, דיברנו על הדברים האלה, והוא גם הופך להיות מסכה חכמה. תכף אני אסביר לך. מה זה מסכה חכמה? אתה עומד בין שתי אובייקטים, לוחץ על Alt, ואז אתה מצפה לראות דבר כזה. ואז אתה לוחץ לחיצה עם העכבר. הופ, עכשיו הוא מסכה חכמה. אתה רואה? הוא נותן לך דבר כזה. אוקיי, ומה זה עושה לי דה-פקטו? תכף, אני אראה לך. מסכה חכמה זה הדרך החכמה לעשות את הדבר הזה שעשינו עכשיו. תכף אני אראה לך. זה צביעה לפי בתוך הפיקסלים? זה המסכה החכמה. רגע. אתה יכול להסתכל. לקחת פריפק ודחפת את זה בעצם בתוך קבוצה, כאילו. אוקיי. והוא לא יוצא מהבנדינג בוקס והוא לא דורסני. לא דורסני. מבין? כן. אותו דבר גם פה, נניח אני רוצה עכשיו, לא יודע, ליצור אפקט ויזואלי מדהים, אבל לא להשתמש בזה כי אני לא רוצה שיטה דורסנית, אני לא רוצה שפיקסלים יתמרג'ג'ו ביחד. אז אני עושה דבר כזה, הופ, אתה רואה, אני במסכה חכמה. אני עושה דבר כזה, לוחץ על שכבה ריקה, היא כבר בשכבה חכמה, אני יכול לבטל את הקישוריות הזאת. לוחץ דבר כזה, כי אני רוצה שקצת צל יבוא מפה, ואז לוחץ שוב על שכבה חכמה.
מבין? וככה מציירים בפוטושופ, ככה עושים את כל המניפולציות של הצל, אור וזה. ככה אני עושה, לא יודע, צל מתחת לעיניים, דברים שאני לא רוצה שיצאו. אז אם נמשיך עוד משהו, זה לא קשור דווקא ספציפית לזה. אנחנו בדיילי, אז אני אעשה פאור. טוב, בוא נראה, אז דיברנו על קליפ אנד מאסק, דיברנו על מסכה. כן, אז עוד דבר קטן שאפשר לדבר עליו זה מניפולציה של אובייקט בתוך מסכה. זה בדיוק כמו מניפולציה של אובייקט ככה, נכון? אבל באופן כללי, תוספת למניפולציות של אובייקט זה לתת כפתור ימני אחרי שעשיתי קונטרול T ואז יש לי את הבאונדינג בוקס. כפתור ימני נותן לי פה מה שנקרא Warp, Perspective, Distort וכל הדברים האלה. כרגע מעניין אותי ה-Warp. זה כלי מאוד חזק. מאפשר לי לעשות דבר כזה. היה את זה גם קודם בקשר למסקה. כן, הם הוסיפו אותו פה בגרסה הזאת, הוא לא מופיע בדרך כלל. אז זה דבר ראשון שאפשר לעשות. עכשיו אם אתה רוצה שזה יהיה בשיטה לא דורסנית, אתה חייב להפוך את האובייקט שאתה רוצה לעשות לו איזושהי מניפולציה לאובייקט חכם. בגלל זה הוא חכם גם בין השאר. Convert to Smart Object. עכשיו תראה את היופי של שיטה לא דורסנית, למה הכוונה. אותה מניפולציה, רק חכמה יותר, נמצאת ב-Edit Puppet Warp. Puppet Warp נותן לך נקודות לשלוט עליהן. אני אצמצם את כמות הנקודות על ידי לחיצה ומחיקה. פה, אתה רואה, יש לי פה את הדבר הזה. Destiny Normal, Fewer Points. עכשיו יש לי פחות בעצם ורטקסים לשחק איתם. זה בעצם מש תלת ממדי סוג של, שמאפשר לי לעשות מספר פעולות. אני אומר לו איזה נקודות אני רוצה לגעת ואיזה נקודות אני לא רוצה שיגע. לא עושה דבר כזה. ככל שאני יוצר יותר נקודות, אז יש לי מש יותר חלק. לדבר הזה יש הרבה אפליקציות, למשל, לא יודע, ציירתי סטיק פיגר כלשהו, צייר אותו. סטיק פיגר זה ברמה גבוהה. כן, חד משמעית. כרגע לא משנה מה שאני עושה, זה באמת לא חשוב לך. אני משנה פשוט את הבראש שלי מ-hard ל-soft. כרגע אני יוצר סטיק פיגר, שתי רגליים, גוף. אגב, לחיצה עם, נניח איך עושים קווים ישרים, אתה רואה? במקום, אתה רואה מה זה יוצר דגל. זה גם בהרבה תוכנות יש, אתה לוחץ על שיפט, לחיצה של הנקודה ולאן אתה רוצה להגיע. עוד פעם לחיצה, עוד פעם לחיצה ועוד פעם לחיצה. זה גם כלי מאוד חזק, שהרבה לפעמים נרצה להשתמש. אוקיי, מסיים את הדבר הזה ועושה כזה דבר, נכון? משכפל אותו, שם אותו בצד ומשכפל אותו. עכשיו אני רוצה לשנות את הפוזה שלו. אני רוצה לעשות את זה בצורה חכמה. אם אני אעשה את זה כשהוא ככה, אתה רואה, מתחיל זז ומתערב בסדר, אבל אני לא יכול אחרי זה לבטל את השינוי הזה. וזו נקודה מאוד חשובה. זוכר, היה לנו כמו אפקט כזה שאפשר לכבות ולעצור, כשזה אובייקט חכם ויש עליו אפקט כמו שלא נמצא בפאנל האפקטים, כמו ה-Puppet Warp. אם אני אעשה עליו דברים עכשיו, סליחה. זה נשמע בתור שינוי בצד. כן, זה נשמע כמו שינוי בצד שאפשר לבטל. וזה מאוד מאוד חשוב. למה שאתה יוצר זה פשוט הסקל אותו? אני יוצר לו סקלטון, כן. עכשיו אני רוצה להזיז את זה לכאן. אפשר לעשות זה גם אנימציה סוג של, כן? אתה רואה, אני ממש משנה את הפוזה, והוא משנה אותו בצורה יחסית חכמה. כן, כן, כן. ממש סקל אותו. כן, יפה. עושה זה, ואתה רואה, עושה לי פה סמארט פילטרס. כשאני לוחץ על הדבר הזה, אולי הוא עושה לי את זה אחרת. זה גם מה שהרבה לא מכירים ולא משתמשים בו, וחבל. אז זהו,
זה לגבי זה. בואו נראה. בשביל לא להעמיס, נסיים את זה וזה, אבל בגדול... שנייה. אם הוא ירצה לזוז. בגדול אנחנו רושמים פה פוטושופ שורטקאטס keys PDF כלשהו. נותן לך פה רשימה ארוכה ומבלבלת של שורטקאטים, אבל אני אסמן לך כאילו ככה, ואז אני אעשה צילום מסך של מה שיותר מוזר. כן, אבל תמיד תוכל לחקור שורטקאטים יש כמו זה, אבל זה פשוט דוקומנטציה של אדובי ספציפית. זהו בגדול. כן, אז נסיים בזה. אם יהיו עוד שאלות, אני שם את הלינק אצלי ביוזרס בפרינה, אז תתפוס את זה משם, בסדר? בכיף, בכיף.